עם ישראל היקר, האם תוכלו לעזור לנו? אנחנו כאן שומרים עליכם ונותנים תחושת ביטחון. אני יעקב, חייל בודד מאוקראינה. אני פונה לכם מהשטח. בימים האלה נאלצתי לשמור עליכם עם הרכב הפרטי שלי טויוטה קורולה, שהוא משנתון של הקמת המדינה. מהלב פונה לכם. האם תוכלו להביא לנו טויוטה RAV4 דגם E-Exclusive גיבריד 2024 או BMW X5 דגם גיבריד 45 פלאגין גיבריד? ציוד הזה מציל חיים ונותן תחושת ביטחון. אוהבים אתכם מלא מלא מלא. מה שצריך אנחנו פה. זה הזמן לשים רגל על הגז בתרומות.